שלום לכולם. היום אני מכינה טורט זברה פרווה. אני מתחילה עם 6 חלמונים, חצי כוס סוכר, ואני מתחילה להקציף. אני מוסיפה 3/4 כוס שמן. אני מוסיפה 2.5 כוסות קמח, אבקת אפייה, כוס מיץ תפוזים, ואני ממשיכה להקציף. זהו, כעת אני מעבירה את כל המסה לקערה אחרת, כי כבר אני הולכת להקציף את החלבונים בנפרד. כעת אני אעבור לחלבונים. 6 חלבונים נכנסים לקערת המיקסר. אני מקציפה אותם במהירות גבוהה. זה הזמן להוסיף בהדרגה כוס סוכר. התקבלה קציפה יציבה, אבל לא נוקשה מדי. אני מטמיעה את קצף החלבונים ממש בעדינות, כי אני רוצה להשאיר נפח. ושוב, עוד קצף נכנס לקערה. ופעימה השלישית והאחרונה, מוסיפה את כל קצף החלבונים הנותר. אוקיי, מה שאני אעשה עכשיו, אני אחזיר מחצית מהקצף לתוך הקערה של החלבונים. אני מוסיפה כף קדושה, ממש קדושה קקאו. תסתכלו, ממש קדושה. וכמו 2 כפות שטוחות. 1/4 כוס מים, מי ברז. ואני מטמיעה במסה את הנוזלים עם הקקאו. עכשיו אני עוברת לשלב ההרכבה. הצמדתי לרג ניילון נצמד. אתם יכולים בבית להכין עם תבנית בקוטר 26. אני משמנת את הרינג. הדלקתי את התנור מבעוד מועד ל-180 מעלות. והמגעה צריכה להיות בערך 40-45 דקות בתנור. אני מכניסה כוס מהמסה הלבנה, מסה חומה, שוב מסה לבנה, מסה חומה, אני לוקחת שיפוד ואני מעבירה מהשוליים למרכז. אני
המסה נכנסת לתנור ל-40 עד 50 דקות, אני אעדכן אתכם בסוף האפייה. אני אופה אותה ב-180 מעלות, בתנור שהדלקתי אותו מראש. חלפו 50 דקות, העוגה יצאה מהתנור, היא קיבלה קצת גבעה כאן, אני ממתינה שהעוגה תצטנן, וגם הגבעה תנחת לה, אז ממתינים שהעוגה תצטנן לפני הפריסה שלה. העוגה הצטוננה, שימו לב, היא עבדה מהגובה והיא קיבלה גובה אחיד. כעת אני אחלץ אותה מהתבנית, אני אפרוס אותה, אני אתן לכם מבט פנים על העוגה. אני רוצה לחתוך מהעוגה, להראות לכם איך היא נראית מבפנים. ממליצה לכם מאוד לנסות את העוגה הזאת. באמת מי שלא מכין מפסיד. זהו, הטורט שלי מוכן. נשמע במתכונים הבאים. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.